אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתים יותר מדי? לא, כולנו רואים את זה. מה זה? 5 עיניים. שיו! יואו! רוט, בלין. מה מה זה? זה, אמא? מה זה, ראית? יואו בנברות. ראית את זה? תראה, יש שם עוד. הנה, תראי שמה. מה זה? אמא, לדור, אמא. ג'ודאיזם, מה זה? זה סמלים. יואו. זה לא אמיתי. פזדיר. מה זה? ראית את זה? אמא, לא. מה זה?